מה הולך חברים? כאן ישראל זוגבובק, ובסרטון של היום אני ויובל דורה בודקים מי יותר טוב. אז לפני שמתחילים לא לשכוח להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון, תהנו. יובל דורה! היידה יובל דורה! מה איתך יובל דורה? טוחנים את הגרעינים, דק דק דק, סבבה אין, כמו במה. W יובל דורה, חבר'ה תקשיבו, יש איזה עניין פשוט, לדעתי ישראל מאחר או משהו, אני חושב שישראל קצת מתעכב. צ'אט, לדעתי ישראל קצת מתעכב, בגלל זה גם התחלתי עליי מאוחר, אז אל תכעסו עליי, אחי, תאשימו את ישראל. חבר'ה, תעשו כפיים ליובל דורה! מה יובל דורה, מה איתך יובל? איך אתה אחי? מה, באמת אחי, איך אתה? הכל טוב יובל? באמת לא, תגיד את האמת אחי, תכבד. אני בסנוזל! אוקיי, רגע, תשאיר את השיר של הבמבה אחי, נראה לי שזה יובל דורה. יובל זה אתה? אין, כמו במבה, אין, סבבה, טוחנים את הגרעינים, דק דק. יש לך מסכה, אתה לא נשמע כמו יובל דורה. תדבר כמו יובל, מי אתה מעדיף? את יובל דורה או ישראל? ברור שיובל דורה. מה? אחי, תקשיב רגע יובל, אני חייב להוריד לך את המסכה. צ'אט, אני חייב להוריד לו את המסכה אחי. אתה לא יובל דורה. אני מוריד לו צ'אט, אחי, אתה... אוקיי אחי, צ'אט, זה כמו כדור כדורסל אחי, אפשר פשוט... נוזל. ישראל! איפה היא? ישראל! זה לא... ישראל! אחי, תזיז את יובל דורה, מה יש לך אחי? זה לא... איפה... ישראל! לא, איפה המסכה? רגע. אחי, ישראל, מה אתה עושה אחי? מה אתה עושה? למה התחזית ליובל דורה, ישראל? אני מתחזה, אתה קורא לי? אתה לא מתבייש? אחי, למה את שמת המסכה של יובל דורה, ישראל? אתה לא מתבייש, אתה קורא לי מתחזה, אתה לא מתבייש. אחי, אתה התחזית רגע ליובל דורה, ישראל. אתה היית ממש נראה עכשיו כמו יובל דורה, אחי, ואתה ממש התחזית אליו. יובל דורה וישראל, אני מבקש מכם להיות רגע רגועים, בסדר? חבר'ה, אני חייב להגיד שבזמן האחרון כל הרשת התפצלה גם לחלק שאנשים שאוהבים את יובל דורה, ולחלק מהאנשים שאוהבים את ישראל. אחת ולתמיד. יש לי פה את יובל דורה בחדר. יובל, תגיד שלום. שלום. ויש לי פה את ישראל. כדי שאני אוכל לדעת את מי אני מעדיף, או את ישראל או את יובל דורה, הכנתי פה חידון שבודק מי מכיר אותי יותר טוב. מי חושב שהוא מכיר אותי יותר טוב? אני. אנחנו מתחילים עם השאלה הראשונה, והשאלה היא כזאת: האם לדה כהן הייתה חברה אי פעם? איזו שאלה. כן, אני זוכר, אני זוכר. העלית סרטון אוקיי, על זה. יובל דורה אומר שהיה לי חברה. אני לא ישראל, מספר. מה אתה אומר? שכן, גם אני אמרתי שכן. אני אמרתי ראשון שכן, הוא איתי. אחי, מי הייתה חברה שלי? אני זוכר, העלית סרטון. האם יש לך חברה? ואני חושב שזה הזמן לחשוף את זה בפעם הראשונה אי פעם מול מצלמות, ונראה לי הגיע הזמן פשוט לקרוא לה ולהציג אותה כאן מולכם. מה נעשה את זה? טוב, אני חושב שכדאי לקרוא לה. מה היא בואי? תשבי פה, את יכולה... תביא לי יד, למה אין לך לק היום? אז כן, תכירו. נטשה! וואי אחי, לא יודע, נראה לי שחפת. תשמע, אז כמו שאתם רואים, זאת החברה החדשה שלי, אני ומאמי כבר כמה זמן? אתה יודע מי הייתה חברה שלי? הייתי גם בחיים. אמא של ישראל! לא, למה הוא לא מדבר על אמא שלך? אחי, מה התשובה שלכם לשאלה הזאת? הייתה. אחי, איפה ראית את זה, ישראל? אני ראיתי ביוטיוב. אחי, מי הייתה חברה שלי? אני לא מכיר אותה, אחי. אני ראיתי. באמת? כן. וואלה, אחי, שתיכם טעיתם. אני יודע, כי לא הייתה. אחי, תכבד. למה? מי תרצה אותך? אחי, למה אתה מדבר ככה? למה? כי אתה גם חוער, אתה לא יודע לעשות כלום. ישראל! מה? דבר יפה. תכבד. אוקיי, מבקש סליחה? סלחתי לך. טום טום טום. על כל... טום סעור, אחי, תבקש סליחה עכשיו, תבקש סליחה מול הלייב. חבר'ה, אני מתנצל בפניכם. מבקש סליחה בפניכם. איך אתה רוצה שאני אבחר אותך? מה זאת אומרת? בתשובה הזאת, אחי, יובל דורה ניצח. לא. יובל דורה מכבד. לא. יובל דורה מכבד. לא. יובל דורה מכבד. כן? לא מסתכל עליך. לא רוצה להסתכל עליך. מבקש סליחה. סליחה. אוקיי, עכשיו עונש על מה שעשית. לא. טרמפולינה על יובל דורה. טרמפולינה על יובל דורה. טרמפולינה על יובל דורה. יופי ישראל. שקול מילים פעם הבאה. חבר'ה, סליחה שאני מפריע לכם באמצע הסרטון, אבל אל תשכחו להיכנס לשרת דיסקורד שלי שמופיע ממש כאן. אז קדימה, למה אתם מחכים?
מי יודע בן כמה אני, אחי? אני יודע. 23. מה? 23? ישראל, מה אתה אומר בן כמה אני? 22. יובל, מה אתה אומר? 23. צ'אט, מה אתם אומרים? בן כמה אני? מי יודע בן כמה אני, אחי? מי יודע בן... מה, אחי? אוקיי, והתשובה הנכונה היא... אני בן 22. מה? ישראל אוי, צדק! לא מאמין. לאיזה מקום דה כהן הכי אוהב לצאת, אחי? לאן אני הכי אוהב לצאת? למסעדה כמובן. אוקיי, יובל, מה אתה אומר? לא, אני יודע. אני רוצה. לאן יובל? עובד בכפר, בדוק עובד בכפר. אוקיי, ישראל, מה התשובה שלך? אתה בדרך כלל בימי שישי, אתה יוצא לנהוג בחוץ עם רייזר כזה. בשישי בצהריים. נכון, את זה אתה אוהב. אני אוהב לעשות את זה, נכון. נכון. אני אוהב לעשות את זה. אני אדלג על השאלה, כי אני לא יודע מה אני הכי אוהב, אחי. אני אוהב גם את זה וגם את זה, ואני אוהב עוד הרבה דברים. אוקיי? אז אני לא סגור על מה התשובה. מה קבוצת כדורגל שאני, דה כהן, אוהד? וואו. מי יודע מה התשובה? וואי, אתם עושים לי בלאגן עם הצ'אט. מה התשובה, אחי? מה נראה לך? איזה קבוצת כדורגל אני אוהד? ביתר. אוקיי, אתה אומר ביתר. יובל, מה אתה אומר? אחי, גם אני רציתי להגיד. לא, אחי, מה אתה דפוק? מה התשובה שלך? אחי, גם אני אומר בית"ר, מה? אחי, אני מפחד להגיד בלייב צ'אט. אוקיי, מה התשובה שלך, יובל? שתיכם אומרים שהקבוצה שאני הכי אוהד בכדורגל היא ביתר? כן. זה מה שאתם אומרים שהקבוצה שאני הכי אוהד? אני חייב להגיד מה הקבוצה שאני הכי אוהד, אני חושב שזה עושה לי בלאגן בצ'אט עכשיו. יאללה, נו. הקבוצה שאני הכי אוהד בכדורגל, קודם כל, שתיכם טעיתם. מכבי תל אביב. שתיכם טעיתם, אחי. הפועל תל אביב. אני מכבד את ביתר, אבל זו לא הקבוצה שאני הכי אוהד. חיפה. האמת שאני לא כל כך רואה כדורגל, אבל אם להגיד את האמת, הקבוצה שאני הכי אוהד וגם הייתי במשחקים שלה, זה משפחתי, תכבד, זה משפחתי. בסדר? תכבד. זה לא רק אני, זה משפחתי, זה כאילו, אתה יודע, זה שושלת, זה... נו. אי אפשר להתווכח עם דורות עברו. נו. הקבוצה שאני הכי אוהד, מכבי חיפה. רפורט חבר'ה לעידן. רפורט. איכס, מכבי חיפה. אחי, מה אני אעשה, אחי? אתה לא... צפי. אל תגיד לי, אחי, תכבד, אחי, אני מכבד את... הקופית. לא, אחי, לא, היום אתה מדבר ככה. תכבד. קופית. צ'אט, לא, אני לא מבין, צ'אט, רק הפועל, מכבי חיפה, זה, צ'אט, רק בית"ר, הפועל, מכבי תל אביב, אני אוהד את כולם, תעשו ניצב. ניצחונות תגיד. לא, אני אוהד ניצחונות, אני אוהד את אמא של ישראל. מה? טרמפולינה, תקשיב, אם עוד פעם אחת תעשה את הטרמפולינה, אני אכפף אותך, אני אהפוך אותך לטרמפולינה. מי החבר הכי טוב של דה כהן? אני יודע. בן אוהד, אני... מי החבר אחד הכי טוב? מי החבר הכי טוב שלי? וואלה, אוהד. אוקיי. מה, אחי, מה נסגר? מה אתה אומר, יובל? בן. וואי, אחי, בן חבר מאוד מאוד טוב שלי, אחי, אבל עם אוהד אני שנים, אחי, שנים אנחנו יוצרים תוכן אחי. ביחד. יותר, כן. ואוהד, לא, אחי, גם בן הוא חבר מאוד מאוד טוב שלי, ומרצי, אחי, וכולם, וחיים. ואני... אבל התשובה הנכונה, אחי, זה אוהד, אחי, אוהד החבר הכי טוב, אחי. נכון. אוהד. מה הדבר שהכי מעצבן את דה כהן? ישראל הכי מעצבן אותך. ישראל. כן, אני הכי מעצבן אותו. למה אתה הכי מעצבן אותי? לא אני, מי שמפעיל אותי. למה אתה הכי מעצבן אותי? למה? כי אני לא מדבר יפה לפעמים. אוקיי. יובל, מה אתה חושב שמי הכי מעצבן אותי בעולם? ישראל. וואלה, הוא צודק, אני אגיד לך את האמת. ישראל הכי מעצבן אותי בעולם, אחי. אז אני וסקאמרים. אני יותר. נכון. לא, סקאמרים. אני יותר. נכון. שאלה דה כהן, מי יותר מצחיקול, יובל דורה או ישראל זוגלובק? נו מה? וואו, איזה שאלה וואו, קשה, אחי, אחי. אם אתה אומר ישראל זוגלובק, מבטיח לך לדבר איתי. תשמע, אני חייב להגיד את האמת, שמבחינת מצחיק, יובל כיף לעשות איתו לייבים, ויובל זה אח, אתה יודע, מפעם, אחי. אני חושב שישראל יותר מצחיק מיובל. מה? כן. וואו, אחי, אל תדבר איתי. וואי, מבטיח לך לדבר איתי. אבל יובל, אחי, מה וואו. אתה רוצה? אחי, ישראל הרבה... אחי, יותר מצחיק ממך. מבטיח אני רוצה ללכת מהשיחה הזאת. אם הייתי בשיחה, אמרנו, הייתי אחי. מביא לך דיסקונקט, ואז היית... לא, אתה מדבר שלך! תכף, וואו, אחי, עכשיו. מבטיח אני הולך ולא חוזר, אחי, מה אתה לא, דפוק? תכבדו, תירגעו שתכם. יופי, לך, אל תחזור. סבבה, אחי, אין לא, בעיה. לא, תירגעו שתכם. אין בעיה. שטop. אני לא חוזר ללייבים יותר, אחי, ביי. לא, יובל! אחי, למה אתה מוציא אותו עוד פעם, אחי? אני אעשה מה שאני רוצה. אתה יודע, אפשר גם לייצר בובה לצ'אט? ברור. כי- שלי אבל. שלהם. כן, בטח. שנראה כמוהם? כן. באמת אתה יודע לעשות את זה? לא אני, ההוא, נו. בעל הבית? בעל הבית יודע לעשות. בעל הבית? אומייגאד, אחי, צ'אט, איזה שאלה. לאיזה מדינה דה כהן הכי זה חולם קל, לטוס? מה? דובאי, אחי, בטח דובאי, מה נסגר איתך? לדובאי? כן, דובאי. וואי, האמת שדובאי, אחי, זה מטורף. לא הייתי בדובאי אף פעם. אני יודע לאן אתה רוצה. מה המדינה שאני הכי רוצה לטוס אליה, ישראל? אתה הכי רוצה עכשיו, נו. ככה לטוס לארצות הברית ככה, ללכת לאיזה, לא יודע, שמה מיאמי, לוס אנג'לס, לס וגאס, שמה, כן. וואלה, האמת שהמדינה שאני הכי רוצה לטוס עליה, צ'אט, הייתי כבר בברזיל, אנשים רושמים בצ'אט ברזיל, הייתי כבר בברזיל. אבל המדינה שאני הכי רוצה לטוס אליה עכשיו, זה דובאי. צ'אט, מישהו בלייב היה בדובאי? כיף בדובאי, אחי? אני לא הייתי בדובאי, היית בדובאי? עדיף בארצות הברית. מה הדבר שהכי מפחיד אותי? אני יודע. כן, ישראל, מה הדבר שהכי מפחיד אותי? בנות!
אני לא בנות, מפחד אחי, מבנות. בנות. אחי, אתה בנות לא בטח מפחידות שאתה מפחד אותי. מבנות. אחי, בנות? אחי, בנות לא מפחידות אותי, יובל. בנות, אחי, בנות, נשים, אחי, וומן. אוקיי, מה אתה חושב, ישראל? אני חושב כזה, אריה, גדול, מפחיד כזה, ששואג על... אחי, אני נשאר עם התשובה שלי, בנות. אוקיי, הוא אומר אריה, אחי. מה זאת אומרת, אתה יכול להדגים לי לאיזה אריה אתה מדבר? כזה... זה אמור להפחיד מישהו? אחי, בוא תעשה להם מיהו, אחי, מה נסגר איתך? זה אמור להפחיד מישהו? לא, אותך לא. עידן. לא. לא, אריה אמיתי, לא... האמת שאני מפחד מנחשים. שזה... זה חיה. נכון? ואני גם בחרתי חיה. אתה גם נחש. נכון. וואלה, היי! ישראל! אם דה כהן נתקע על אי בודד, את מי הוא לוקח איתו? את יובל דורו או את ישראל? ישראל בא... אחי, תהיה גבר! אני תהיה גם... גבר, תגיד ישראל! תהיה גבר! אני גם פיזי, אני גם מצחיק, אני גם יכול לעשות לך את העלולים, לבדר אותך ככה, לעשות לך זומבה וזה. אני מגניב, נו. וואלה, זה שאלה טובה. מדבר? כן, אם אני נתקע על אי בודד, את מי לקחת? את יובל דורו או את ישראל? מה תעשה עם השמוק הזה? תשמע, יובל דורו יש לו voice changer. יובל, אני לא יודע, מה אתה חושב, יובל? בטח שאותי, אם אתה לא לוקח אותי, אתה מפסיד! וואלה, אני חושב שאני די מצטער, אחי, אבל אני אצטרך לקחת את ישראל. מה, אחי, וואו, מפתח אותי! אחי, ישראל יבריח ממני את החיות, ישראל נראה אל מקורב. תדבר איתי! כל פעם אתה, אחי, כל פעם אתה בוחר! בוא נסגר איתך, וואי, נודה, אחי, אל תדבר איתי! מבטיח, אבל- זה פעם שלישית! לא, עכשיו, אתה, תקשיב לי! פעם שלישית שאני יוצא מהשיחה הזאת, והפעם אני באמת לא חוזר, אתה יודע למה? לא, אתה מעליב אותי! אוקיי, אתה מעליב בחרתי בך. מה מאכל אהוב עליי? מאכל? טורטיה, אחי, קל, מה נזכר לך, טורטיה? בטח, מה, טורטיה עוף כזה, עם רטבים! אני יודע שאתה אוהב מקסיקני, עם רוטב שזיפים, עם מלא צ'יפס, עם... אחי, תכף עניתם את אותה תשובה, האמת לא, שזה נכון, אני ממש אוהב כדורי טורטיה. פירה, זה לא נכון, כדורי פירה, וואו, אחי, רוטב יואו. שזיפים! איזה שאלה. טורטיה, עוף! אוקיי, רגע, אחי, מגיעה פה השאלה האחרונה, וזו שאלה יחסית מאוד מאוד קשה. את מי אני מעדיף? את ישראל או את יובל דורה? איזה שאלה. אחי, אני לא יודע אם אני יכול לענות על זה בלייב, צ'אט. ברור מבטיח שאם אתה עונה על זה, לא נכון. אחי, אני כן צ'אט, אני לא יודע אם אני יכול לענות על זה. את מי אני מעדיף? את ישראל או את יובל דורה? אחי, זו שאלה קשה, ישראל. מה קשה? קשה יש... אני לא יכול לענות על זה, חבר'ה, תקשיבו. אני לא יכול... יובל, מה אתה חושב שאני צריך לבחור? בטח שאותי! אני יוצא לך מהשיחה אם אתה לא בוחר אותי! אוקיי, ישראל, מה אתה אומר? איזו שאלה? חבר'ה, תקשיבו, אוקיי, צ'אט, כל מי שרואה את הסרטון הזה, אני לא יכול לבחור או את ישראל או את יובל דורה. אני צריך את העזרה שלכם. תגיבו כאן למטה בתגובות את מי אתם מעדיפים אחת ולתמיד. ישראל, תגיד להם למה הם צריכים לבחור בך. חבר'ה, תבחרו בי כי אני הרבה יותר טוב מהשמוק. מה? מה זה? מה? לזה אני קורא לי לשחות באוויר. אוקיי, יובל, תסביר להם למה הם צריכים לבחור אותך. אחי, הם צריכים לבחור בי כי אני פשוט יותר מצחיק! אין, כמו במבה ישראל, השנוזל בחנוזל, אמא שלו, דומה לסבבה? זהו, אחי, סיימתי. זה אפילו לא חרוז. זה היה לא חרוז, אחי. וגם הוא מערב עם האור. הוא מערב עם האות, לא יפה. תגיבו כאן למטה בתגובות, מי לדעתכם עדיף, ישראל או יובל דורה? התגובה עם הכי הרבה לייקים, זאת תהיה התגובה המנצחת. מה אתה חושב שזה יהיה? אני... זוז. אהו.